לא יעזור, והם כמו שמן המור ניגרים וזולפים מן הפח. והם ניגרים כבשמים ורכה ושליבה תנועתם, ובחומר הזה האפל הם נקבים למבוע קטן, ויש בהם חן וחמדה שגועים ועוברים על גדותם. ובחומר הזה האפל נבעה מכרה של זהב, והחומר הזה האפל מגלה את מעמקיו, ויש אהבה ענוגה בין האופל לבין הזהב. והאופל הופך את גופו כבאר לכתמי הזהב.